היה איזה... בא לבית אחד שהיה לו כלב, אמסטף רציני, אבל מה? כלב עייף, בן 18, כבר הולך למות. זקן. מה, עכשיו הוא רוצה שהכלב שלו יהיה מספר אחד בשוק. מה עשה? לקח אור של צ'יטה, שם עליו פה. לקח אור של אריה, שם עליו פה. לקח אור של נמר, שם פה. ככה כיסה אותו עם האורות הכי טובים שיש, יראה טוב. שם לו רעמה, הוציא אותו ליער. פתאום החיות אומרים, בוא נה, הגיע פה מלך חדש, תקשיב, משהו לא ראינו כזה בחיים שלנו. מגיע אריה, אמרו, תגיד לי, מי אתה? הוא אומר, תראה פה בצד ימין, סבא שלי היה צ'יטה. תגיד לי, ו... אבל מי אתה? הוא מסתכל קצת שמאל, פה זה חמי נמר. תגיד לי, ומי אתה? אתה יודע מי זה אני? אבא שלי היה אריה. אמרו לו, וואלה, אני אריה, אבל מי אתה? אמרו לו, אני כלב. אתה כלב, בוא. פעם הרב לסו סיפר שהיה ערבי ויהודי, שעשו ביניהם תחרות, איזה כלב יותר חזק. אז הערבי הביא ככה כלב, ככה טוב, גזע חזק, טוב. והיהודי בא לשים את הכלב שלו, רק התחיל הקרב, פח! הכלב של היהודי פרק את הכלב של הגוי, בשניות של הערבי. טוב, למחרת עוד פעם עושים מלחמה, שתי כלבים, פח! היהודי גומר אותו. טוב, הוא מפסיד כסף. הוא אומר, תקשיב, אין לי בעיה לשלם לך מה שאתה רוצה, רק תגיד לי מה הסוד שלך, אני אעשה את זה עם אנשים אחרים. הוא אומר לו, יא ממסטול, זה לא כלב, זה אריה מגולח. עוד בדיחה, אם כבר דיברנו על בדיחות. היה איזה, שתי ערבי ויהודי, עשו ביניהם התערבות. היה להם תרנגולת שהם רבו עליה. שימי תרנגולת, שלי או שלך. אז הערבי אומר שלי, היהודי אומר שלי. אז אמרו, בוא נעשה עסק. כל אחד נותן ביתה, אחד לשני. מי שישפז הכי הרבה זמן, התרנגול שלו. אוקיי, הוא אומר, אני מתחיל, אני הצעתי את הרעיון. הוא אומר, אין בעיה. היהודי בא לוקח ככה פור, שתי מטר אחורה, פאח! נותן לו ביתה, מעיף אותו במדרכה השנייה. ההוא יושב, איי, הוא הרביץ לי. שבועיים בבית חולים. אחרי שבועיים הוא אומר עכשיו ליהודי, יאללה, תעמוד עכשיו, בוא תסתובב, בוא נצא עכשיו ביתה, בוא נראה. הוא אומר, לוקח את התרנגול, עזוב אותי. העם היהודי זה עם חכם. אז חברים יקרים ואהובים, אני משכנע אתכם, אני מתחנן אליכם. הדבר הטוב ביותר שאתה יכול לעשות בחיים שלך, זה לא להרים את האף שאתה למעלה. כי יום אחד, ייתכן שתרד למטה. אין בן אדם בעולם שאין לו משברים. לכולם יש משברים. אבל תזכרו את זה. אם אתה רוצה להיות תמיד למעלה, לעולם אל תתגאה, לא רק על אנשים אחרים, גם בעיני עצמך. אל תגיד אני תותח. אל תגיד איזה עסקה עשיתי. תגיד אבא שבשמיים גדול, אבא שבשמיים מפנק, אבא שבשמיים נותן, אבא שבשמיים רוצה שאנחנו נהיה עבדים שלו אמיתיים. עבד אמיתי נותן את הכבוד רק לאדון שלו. ואדם שיעשה את זה, שלום בית, חינוך ילדים טוב, כיף בחיים, הוא יהיה עשיר, הוא יהיה מאושר, יהיה רגוע, יהיה שלב, אף אחד לא יכול לעצבן אותו. מי שמקלל אותו, בנפשי כיפה לכל תהיה, ואני מקלל נפשי תדום, אני שמח, אני מאושר.